קודם כל שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. אנחנו רוצים לדבר על קבוצת מיקוד בנושא שטרף רון גם ירחיב עליו. צריך משהו ככה לעשות בשנה הזאת מיוחד ככה בתוך המערכת, לחשוב ביחד איתכם, ביחד עם מערכת החינוך, איזה פרויקטים היינו רוצים באמת להשיק בעיר. פתוח את דלתות בית הספר בשביל מורים. אחר הצהריים לבתי הספר. כיתת ותיקים, לגמלאים. בעיר הזאת אנשים משמעותיים שמובילים בתחום שלהם ולהוציא את הילדים שלנו אליהם. האמת היא שזה מתחיל להיות שיח מאוד רציני, אבל הסיבה שאתם פה זה שכולכם המצטיינים של מערכת החינוך שלנו.